Good morning, children. Today we are going to learn the letter R. סל. לא. מי? שי. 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 מה זה? אר. בא. סל! לא, לא, לא! חא. מי? שי! אר. בא. סל! לא. מי? שי! אר. בא. כל הכבוד בנות. מי? שי! בא! סר! לא? מי? שי! בא! סר! לא? מי? שי! Ah!